שלום חברים, היום אני רוצה לזכור את אחד התקליטים שרכשתי לאחרונה, אוסף של הביטלס שנקרא One. מדובר באוסף של הביטלס שיצא לראשונה בשנת 2000. הוא נקרא One כי למעשה הוא כולל 27 שירים שהיו מקום ראשון או בבריטניה או בארצות הברית, ולכן הוא נקרא One. מדובר באוסף שעבר רימאסטרינג מספר פעמים, והגרסה שאני רכשתי היא הרימאסטרינג של 2015. ורציתי להראות לכם מה מקבלים באריזה באוסף הבאמת מרשים הזה. אז בואו נראה. אז קודם כל ככה נראית העטיפה של התקליט. עטיפה יפהפייה. מאחורה כמובן יש לנו את רשימת כל השירים. מדובר בתקליט כפול, ומה שיפה, מה שהם עשו כאן זה שכל צד של התקליט מדבר על תקופה אחרת של הביטלס, גם מבחינה כרונולוגית, אבל גם מבחינת הסגנון של איך זה נשמע. אז אם אנחנו מתחילים בשירי רוק'נ'רול פופים ופשוטים, אז בסוף אנחנו מגיעים לבלדות יותר מעניינות שלהם, כמו Come Together למשל. מבחינת אוסף השירים באמת זה מכיל את כל הגדולים ש... שאפשר לחשוב פחות או יותר, כל הלהיטים הגדולים, זה Yesterday ו-Help ו-Let It Be ו-Eleanor Rigby כמובן, אבל גם מהתקופה היותר רוק'נ'רולי שלהם כמו She Loves You ו-I Want To Hold Your Hand ו-Can't Buy Me Love. זאת אומרת באמת אוסף מאוד מקיף ומאוד כיף לשמוע את זה, שבכל צד שהופכים את התקליט אז מקבלים פן אחר של הביטלס. אז בואו נפתח את התקליט וכך זה נראה בפנים, גם מאוד מאוד יפה. מעבר לתקליט עצמו, אז מה שמקבלים זה מין ארבעה מיני פוסטרים פסיכודליים כאלה של חברי הלהקה, די מגניב. בנוסף יש לנו פוסטר גדול כזה של כל מיני תמונות סינגלים של הביטלס. באמת כל מיני צ'ופרים מאוד מאוד נחמדים כאלה שמקבלים מהתקליט. כל תקליט ארוז גם שרוול כזה צבעוני כזה מקרטון, ויש לנו כאן איזשהו ציטוט של ג'ורג' מרטין שהוא קצת מסביר מה זה הביטלס ומה זה האוסף הזה. ובנוסף יש לנו כאן פירוט מלא על כל השירים, כלומר איזה שנה, מתי הוא היה במקום הראשון, ואז שזה למעשה הסיבה שהשיר הזה נמצא באוסף הזה. ככה זה נראה מהצד השני. מבחינת עיצוב וסטיילינג באמת מדובר באוסף מרשים, מרשים מאוד, וגם מבחינת מבחר השירים. מדובר על שני תקליטים של 180 גרם, זאת אומרת תקליטים איכותיים שבנויים מצוין. ביקורת קלה שיש לי על התקליט עצמו, אני אראה לכם מיד. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, כך נראה כל תקליט, ובאמת לקח לי מלא מלא זמן להבין איפה לזלזל כתוב איזה צד זה. וזה למעשה מופיע כאן בקטן, קטן, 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 למשל זה סייד 2. באמת שיכלו לעשות את זה קצת יותר נוח לראות, אבל זה באמת בקטנה. והתקליט עצמו גם יפהפה כמו כל המארז עצמו. אוקיי, והדבר האחרון שנשאר לדבר עליו זה איכות הסאונד באוסף הזה. וכאן למעשה יש טיפונת אכזבה מבחינתי. הרימאסטרינג מאוד מדגיש את הבאסים, הוא מנסה לגרום לשיר להישמע יותר דינמי. וזה גורם לדעתי לפחות פירוט ופחות חדות בסאונד. זה מרגיש טיפונת מעובד מדי וקצת מאבד מהרוח של התקופה של השירים של הביטלס. אבל עדיין זה בהחלט סאונד טוב שכיף להזין, ומעין ניסיון להביא את המוזיקה של הביטלס לקצת יותר מודרנית. אבל עדיין זה אוסף נהדר עם באמת כל השירים הגדולים, ותענוג לשמוע אותו. אז אם אתם מחפשים תקליט אחד של הביטלס לקנות לאוסף שלכם, זה בהחלט יכול להיות התקליט, זה אוסף נהדר. אוקיי, אז עד כאן להפעם. ביקורת מלאה על התקליט עם קצת יותר פרטים אני אפרסם בבלוג שלי, ותוכלו לראות את הלינק בדיסקריפשן של הסרטון. אז אני אשמח אם תעיפו מבט גם שם.
ואם אהבתם את הסרטון הזה, אשמח אם תפרגנו בלייק וירשמו לערוץ שלי, וזה עד הפעם הבאה, להתראות.